הצופים, אנחנו רק עכשיו סיימנו, זה, רק עכשיו סיימנו לצלם, אני בדרך. מקווה שאני לא אאחר. טוב, אמא, אני אדבר איתך. כן, כן, אני אדבר איתך. ביי. כאן חצרי? כן, כן. תודה. אנו אנשי משטרה, ניצב משנה רן קמיל והרמטכ"ל אלון צרפתי, עומדים לחקור אותך בחשד לעבירות של לקיחת שוחד, קבלת דבר במרמה, מרמה והפרת אמונים, רישום כוזב במסמכי תאגיד, הלבנת הון ועבירות על פי פקודת מס הכנסה וחוק מע"מ, וזאת במסגרת תפקידך כחברת כנסת וכסגנית שר. אני רק רוצה לציין שאני הבנתי את האזהרה, אני לא מסכימה עם התוכן שלה. איך היה? קשה. בכתה הרבה. ובעיקר דיברנו כאילו על המצב הבריאותי שלה וגם על התנאים שלה, בתה. היא לא במצב טוב. היא בוכה המון. היא בוכה המון בהתחלה, כאילו, היא בוכה המון. אני סגן ראש היחידה הארצית לחקירות הונאה, ואנחנו נפגשים בנסיבות פחות נעימות ממה שאולי היית רוצה, אבל אנחנו נפגשים בחקירה. תקשיב, כל מפגש עם המשטרה הוא לא בדיוק נעים, אבל בסדר, אני בסדר. פרשת השחיתות הציבורית זו של קונטה על פרשת ישראל ביתנו. בראש הנאשמים, מי שהייתה סגנית שר הפנים, חברת הכנסת לשעבר פאינה קירשנבאום. במערכת אכיפת החוק שמה פרשה 242, פרשת השחיתות הציבורית, בה"א הידיעה. היום בבית המשפט הושמעה האזנת סתר שביצעה המשטרה לשיחת טלפון במציע עסקן הספורט משה קליסקי לקירשנבאום להעביר את הכסף דרך עמותה אחרת כדי להסוות את מקור הכסף. דצמבר 2015, הפרשה שזכתה לכינוי פרשת ישראל ביתנו, שבראשה עמדה חברת הכנסת וסגנית השר לשעבר פאינה קירשנבאום, גורמת לרעידת אדמה של ממש בעבור בכירים במפלגה ומחוצה לה. למרות העבירות החמורות שיוחסו לה, שמרה קירשנבאום על קור רוח יוצא דופן אל מול החוקרים. אין לי מושג על מה אתם מדברים. לא עשיתי שום דבר שהוא במסגרת טענות כלפיים, לכן לא ברור, באתי לשמוע מה יש לכם להגיד. הופתעת מהעובדה שזימנו אותך? תראה, אחרי שאתמול זה יצא בכל התקשורת, אז כבר לא כל כך הופתעתי. אבל אתמול כן הופתעתי. מה חשבתי? לא חשבתי כלום, לא הבנתי על מה מדובר, פשוט לא הבנתי. אוקיי. באיזשהו שלב אמרתי, זה טוב, זה לא אליי. מעל 100 עדים, 19 נאשמים, בהם שר לשעבר ושישה עדי מדינה באחת מפרשות השוחד המסועפות והמורכבות שהיו כאן. הצצה אל מאחורי הקלעים בתוך חדרי החקירות שנראים כאן לראשונה, חושפת את ממדי הסיפור הזה. חשבון של בנאמנות, של ניהול בנאמנות, של 2 מיליון ש"ח. תראי, אני בעלה כבר כל כך הרבה שנים. אם הייתה מביאה כסף, חברים צוחקים עליי, בטח אשתך אולי לקחת, אפילו לא יודע את ה... זה. אני מכיר את פאינה, אני חושב שדי טוב, די טוב. ואני אומר עוד פעם, די טוב. לא קיבלנו כסף. לא לקחנו כסף. אז איך עבדה השיטה? סגנית השר לשעבר קירשנבאום שימשה מזכ"לית מפלגת ישראל ביתנו ויד ימינו של אביגדור ליברמן. בין היתר הייתה אחראית על הכספים הקואליציוניים של המפלגה בסך של 1.2 מיליארד שקלים, שהקצאתם הייתה נתונה לשיקול דעתה.
באותה התקופה לכאורה נטלה לעצמה ולמפלגתה שוחד בסך 2 מיליון שקלים באמצעות סיוע לגורמים שונים שקיבלו תקציבים ממשלתיים ותרומות בתמורה לאחוזים מאותם תקציבים ותרומות, תוך הלבנת המהלך באמצעות העסקת מקורביה של פאינה, מימון הוצאות, טיסות, מחשבים ניידים, עסקאות פקטיביות, מתנות ועוד. תשאלו באוצר, יגידו שאנחנו המפלגה היחידה שמפנה את הכסף קואליציוני בדיוק לצרכים שהמדינה לא מצליחה לממן אותם. אז לכן בנקודה הזאת אין לי שום בכלל בעיה. יכול לפנות? אנשים יודעים, אנשים פונים אליי המון. באים בדרך כלל לפגישה, מציגים לי פרויקטים. אני מסתכלת, שוקלת את זה. אני מבקשת, כן, אחרי זה אני בודקת. אם אני חושבת שכן, אולי זה באוצר או רע, להעביר להם כסף. ושימו לב לזה, לקראת סוף חקירתה הראשונה, מתייצב בכבודו ובעצמו תת ניצב אפרים ברכה, זיכרונו לברכה, פנים אל פנים, אל מול קירשנבאום. מה שלום? מה שלומך? אתה שלחת את הרכב לרכוש. בואי רגע, מה אתה מדבר על הכסף הזה? המזומן שניתן שנתפס בחשבונות בנק, הצהרת הון לכנסת, שאמא שלי הייתה חבר כנסת צריך לעשות הצהרת הון, המזומן הזה היה בהצהרת הון, הוכחנו שזה כספי ירושה. כל שאר הדברים זה פנסיות וקרנות גמל והשתלמות של ההורים שלי, אבא שלי 40 ומשהו שנה בצבא, הקרן השתלמות שלו, זה הכסף שמוחזק שם בסוף, הפנסיה שלהם זה הכסף שמוחזק. ולא שמצאו מזומן על הבלטות או מתחת לבלטות, בכספות, כמו שניתן שאישי ציבור אחרים. לא מצאו את זה. היו חייבים לכספים, אשל. והיא לא לקחה. היא אמרה, אני לא צריכה את האשל הזה. וכשהיא הייתה צריכה דברים אחרים, אז היא אמירה את האשל לדברים האלה. היא לא קיבלה כספים על הנסיעות האלה. באופן חריג, בעודה חברת כנסת ועותרם חקירתה הראשונה במשטרה, הובאו 3 ילדיה של קירשנבאום אל חדרי החקירות. מנוף לחץ שנוי במחלוקת על האם או ניסיון לגיטימי להגיע לחקר האמת. שש בבוקר, דפיקות בדלת. אני זוכר, הייתי כל כך הייתי עוד חולה באותו בוקר. מביאים לי צו כזה. אתה יודע, התחילו לעשות חיפושים בבית, לקחו טלפונים, עניינים. ואז אני שואל את החוקרת, טוב, כאילו אני כולי גמור, חולה. אז אני אומר לה, מה לבוא? אני יכול לבוא ככה עם טרנינג, וזה מה, מתי אני הולך לחזור? ואז היא עושה לחוקר לדע, חושב שהוא הולך לחזור. בהיריון ראשון, רק בהתחלה, עד חודש תשיעי קראו לי למשרדים של אחה להיחקר. הגעתי לשם בשבוע 38 לחקירה. שאלו אותה מתי יכולה לבוא לחקירה, ואז היא אמרה, רגע, תן לי לפתח את היומן, ואז הוא אמר לה, טוב, תפתחי את היומן, עד אז הבנים שלך, הילדים שלך ישארו במעצר. האמת, פעם קיבלת כספים כלשהם, או העברת כספים כלשהם למי מהאנשים שהזכרתי עכשיו? מכל סיבה שהתפרטי, מי קיבל כסף וכמה? אז מה, את כולה, את הבנות סידרת ואותו לא סידרת? גם את הבנות לא סידרתי. הבת שלי, שהיא כלכלנית, לא רצתה את הקשר הזה ושלא יגידו שהיא קירשנבאום. אז גם וגם לקקל, היא הלכה למכרז, לתפקיד, מה שזה היה, לא היה לי לזה שום נגיעה, וזה שפל להגיד שאני סידרתי אותה. א', זאת הייתה שאלה, אני שאלתי. זו, אמרת, אז מה, אותו לא סידרת ושתיים סידרת? אז אמרתי, זאת הייתה יערה, אז זאת הייתה יערה שפלה. וגם לא בקקל. אני מכירה המון אנשים בקקל, אבל אני לא טיפחתי ולא דחפתי ולא קידמתי אותה שם. אנחנו משפחה לא מושחתת. אני אומר עוד פעם, אנחנו משפחה לא מושחתת. אנחנו משפחה אהבת הארץ. אוהבים לתרום, ולמה מגיע לנו כזה עונש? הם לא מענישים רק פאינה, מענישים את כולנו. יש לי חברה שאמרה לי, אימא שלך בטון, אני רואה אותה בתקשורת, ואימא שלך בטון, ואני חושבת לעצמי, אני חושבת שבאותו רגע הבנתי ואמרתי, מה? זה מה שחושבים על אימא שלי? הם לא רואים, הם לא יודעים. אני חווה אותה ביום-יום. אני יודעת את השבר, אני מכירה את הקושי. איך אנחנו, נראה לי זה המנטליות הזאת שהיא באה ממנה,
מברית המועצות שאתה לא נותן להם. כי הם לא הצליחו לשבור אותי. בדיוק. אני רוצה להקריא לך משהו. משהו אישי? כן, אישי. אני רוצה להקריא. בלב כבד ולאחר התלבטות ארוכה, כי בנסיבות הללו אינני יכולה להיחקר בצורה הוגנת וראויה.